שלום ילדים, זו שוב נירית, מנהלת הספרייה האזורית של נחל שורק. והפעם בסיפור, מתוך הספר אורי גורי שורי, של משה טבנקין, צייר דני קרמן. גורים, ספרייה לקורא הצעיר, הוצאת הקיבוץ המאוחד, תשמ"ב. אורי גורי שורי והשיחה. היה בוקר. יצאו אורי גורי ושורי לטייל מעט. את החמור השחור רתמו לעגלה, נסו מחצר הקיבוץ לטייל קצת בחוץ, בשמחה וצהלה. הנה כבר הגיעו לכביש הגדול. הביטו ימינה, השגיחו לשמאל. אולי ג'יפ טס ועובר? בכביש הגדול יש להיזהר. הו, מה שם ליד הכביש בתעלה? קפצו שלושתם מן העגלה. שיחה קטנה, שורי צוהל. שיחה לבנה, גורי נלהב. של מי היא, שורי שואל? מי עזב אותה כאן? גורי ושורי ניגשו לשיחה. שלנו, שלנו תהיה, גם שלך. אנחנו מצאנו את השיחה הלבנה. ניקח אותה במתנה. ואורי, רק אורי איננו צוהל. הוא מביט בשיחה, מביט ושואל. מדוע היא ככה שוכבת, מונחת? איננה קופצת, איננה בורחת. על רגליה מדוע אינה עומדת? רק ככה רועדת. מנסה היא ליצול, לא שומעים את קולה. את עיניה עוצמת, היא חולה. את השיחה מן התעלה ביחד הוציאו, ועל העגלה הביתה הסיעו, ועד העורבה הגיעו. יונתן ועורבתן, יודעים אתם, פורגזן, נגע בשיחה. מי שש, הביט ואמר, למה הבאתם אותה? איזה שטות! השיחה היא חולה, היא תמות. אז גורי אמר, אתה איש אכזר. ושורי קרא, אתה איש נורא. ואורי צעק, לא יפה, לא יפה. נקרא לרופא. שורי רץ, את הרופא העיר, סיפר לו הכל והסביר. השיחה הקטנה, השיחה הלבנה, בסכנה. לא בורחת, לא עומדת, רק רועדת. הרופא אמר, נראה. התכופף הרופא לשיחה ובדק. מששת הגב, על הבטן דפק, אל האוזן נעיר בפנס של חשמל, ואמר, כן, חבל, השיחה היא חולה. ספק אם תוכל על רגליה לעמוד, יש לטפל בה יפה. אנחנו נטפל, קראו הילדים, אמר הרופא, אם רוצים שתברי, היא צריכה בוקר בוקר עשב טרי, ומי מעיין מלוא הדלי. אמר שורי, אנחנו נביא, והוסיף הרופא, והנה רפואה. בוקר בוקר לערבב במנת התבועה. בוקר בוקר לזכור ואסור להזניח. נזכור, אמר גורי, אני מבטיח. טוב, אמר הרופא, אטפל בשיחה. העבירו אותה שמה אל הסככה. רפדו קצת בקש, שיהיה לה רך, כך אמר לילדים, והלך. אורי רץ אחריו ושאל, הרופא, השיחה לעמוד לא תוכל? לא תוכל לקום? לא תדע לדהור? ואולי, אולי הרופא, תעזור. והרופא הניע בראשו ואמר, נראה, נראה.
אם תחיה עד מחר. ריפדו לשיחה, מצא קש בשכחה, יחד אותה על הקש השכיבו, ובשקט הביטו, הקשיבו. השיחה את עיניה עוצמת, אולי היא כבר מתה? לא, שומעים, היא נושמת, היא ככה נרדמת. בלילה, בבית הילדים, חושך, קר, כולם ישנים, נרדמו זה מכבר. גם אורי עיניו עצומות, אך הוא ער. השיחה, את יחיה עד מחר ומערהר. ושורי, גם שורי איננו ישן, מתהפך, מנסה להרדם, מנסה ומנסה, ולשווא. וגורי לא עצם את עיניו בכלל. הוא הביט על החושך מביט מהורהר, כאשר השיחה כבר תבריא ותגדל, ברחיבי לסדות הוא ידר, אך הלילה הארוך שכזה לא נגמר. מתי כבר יגיע מחר? כך הלילה עבר והנה החל השחר במזרח להעדים, ואורי, גורי ושורי מבית הילדים כבר קפצו אל תוך הבגדים, בחצר המשק עוד דולקים הפנסים, והם לסחחה טסים. אורי, גורי ושורי ביחד, והלב דופק מסקרנות ומפחד. ובסחחה, השיחה, בוודאי מחכה לחבריה, ואולי איננה חיה? הגיעו, כף מחאו והריעו, על ארבע רגליה השיחה עומדת, שלהם הנחמדת. בזנבה הקטן זבובים מגרשת, ובראשה מניעה לשלישייה הנרגשת. מרכינה את ראשה בנחת, לא נופלת, לא גונחת, כי טוב לה עכשיו. גורי סורק את טלטלי הזנב, שורי תופח בחיבה על הגב, ואורי צוחק ונושף לה באף. ופתאום נזכרו, הם הבטיחו, כי הם על הבריאות השיחה ישגיחו. מיד למז מעיה נכפזו שובבים, מים צלולים מלוא הפח שואבים. ומעבר לנחל, לרגלי קנה הסוף, דשא טרי קוצרים במגל. ומאז, מדי בוקר בבוקר עם שחר, רצים אורי, גורי ושורי לנחל. אורי עמוס סברך לאבוס, ושורי וגורי נושאים פח מים צלולים, מלוא השוקת, מאכל ורפואה לשיחה התינוקת. ומאז, השיחה שלמה ובריאה, לקראת אורי, גורי ושורי בראשה מניעה, בבואה מרחוק היא צוהלת, עשב מתוק מכף ידם אוכלת, ובצאתם לשדות בשבת היא איתה מטיילת, דוהרת, קופצת סביבה, מתרוצצת. לצידם צועדת, אינה מפחדת, ובנוחם לידם רובצת. ראשה על ברכה מניחה, באפה את לחייה מריחה, וחלקה צברה כקטיפה, מגישה ללטיפה. כך הם יחד נחים, אחות ושלושה אחים, יחד כבני משפחה. אורי, גורי, שורי, והשיחה. להתראות.